הוא קורא 6 ספרים במקביל, בשפות שונות, עוד לפני שיוצא לריצת הבוקר. הוא מגדיר את עצמו כמוזיקאי אקסטרווגנט שכל יום חוגג את החיים ולא דופק חשבון לאף אחד. שנים פלירטט עם המסורת המוזיקלית עליה גדל, אך לא התמסר אליה עד הסוף. היום אני פוגש את פבלו רוזנברג. שלום. אהלן, אהלן. טוב, מה העניינים? שמעתי שאתה מתחתן, לא? נכון, כן. בעזרת השם. בעזרת השם. מה שלומך? אני בתור אחד שהתחתן פעמיים, יש לי הרבה המלצות. מה יותר טוב, חתונה ראשונה או שנייה? אף אחת מהן. שולי מחכה לך למעלה באיפור, שזה ממש ככה. אז רגע, אני אתאפר? אולי אני אשים פה את הגיטרה. אני אשמור עליה מכל משמע. על הכיף. בואו איתי, בואו. אהלן, מה נשמע? כל זה בשבילי. ואני בכוונה גם לא התגלחתי, כי זה העומר עכשיו. ואני שומר. אבל הסתפרתי. בוקר טוב, פבלו. שולי! מה נשמע? איך אתה מרגיש? בסדר, יאו. מה, זה זיפים? כן, עומר. אופה, כן, כזה? אוחזים מעומר? אני, מתי שאני רואה משהו שכאילו אני זוכר מהילדות וזה מתאים, כן? אתה זוכר עומר מהילדות שלא היו מתגלחים? אני אגיד לך משהו, אני כשהגעתי בגיל 6 לבית שאן, אז הייתי רחוק מדת ויהדות, כי אתה חי בארגנטינה, אתה לא מבין את זה. שם לא היה שום סממן של יהדות? היה, אבל אני אגיד לך מה, בגלל שאימא שלי היא גיורת, אז הצעד של שלה, של הבית, האיטלקים, עדיין נשארו נוצרים קתולים, והבית של סבא, כשנגיד היה פסח, אז היו עושים הכל, אלא סדר מוקפד, אבל גומרים, זה כמו טקס, גומרים, מפנים, ואז ממשיכים לחיות רגיל. וכשהגעתי לבית שאן, פתאום הכל היה... דת ומסורת. בבית שאן זה הייתה סביבה דתית כזאת, יחסית, מסורתית. מאוד. ואז נדלקתי על זה, חזק, ו... קניתי כיפה לעצמי, טורקיז, עם נצנצים יפה כזאת, והייתי דתי איזה חצי שנה. סליחה שאני מפריע על השיחה המתהווה, אבל זה התפקיד, על זה משלמים לי. אנחנו מחכים לכם לבלנס למטה, תמשיכו את השיחה הזאת באולפן. כאילו, אתה תמיד גם תהיה בסרט, אה? תמיד אני זה, נכנס, עוצר. בוא. רצת הבוקר? היום לא. מי הבאת איתך שינגן? אלון מודקין. יפה. היי. שלום. הוא הקלידן שלי, המפיק שלי. כבוד גדול. טוב. באמת. יאללה, פבלו, אני הולך לקונסולה. אוקיי. פבלו רוזנברג עלה לארץ מארגנטינה בגיל 6. היה סולן הלהקה סטלה מריס והשתתף בכתיבת חלק גדול מהשירים שפרסמו אותם. בשנת 1994 עזב את הלהקה ומאז הקליט 6 אלבומי סולו. השתתף כשופט בכוכב נולד, שיתף פעולה עם יוצרים מספרד ודרום אמריקה בשירים בספרדית. היום הוא כותב, מופיע וממשיך להקליט. בוא נתחיל עם זה, יאללה. מודה לך בבת עיני, זיכרון אבי בתוך ליבי, תפילת אמי בנשמתי, מתחיל היום בכל מקום, או כמה טוב לחיות. נושמת ריח ילדיי, תמיד דבוק בי בבגדיי, ויסורי אבותיי זורמים בשקט בברידיי. ואיזה יום יהיה היום, או כמה טוב לחיות. זרחה נפשי אהובתי,
בתוך שדה פורח. אני חופשי כשאת איתי. איזה עולם שמח. אני אוסף את כוחותיי ומחפר אבונותיי ומסתורג הגוואי עוד שייכים לאלומיי. איזה יום קדוש היום, כי כמה טוב לחיות. זרחה נפשי אהובתי בתוך שדה פורח. זרחה נפשי אהובתי בתוך שדה פורח. אני חופשי כשאת איתי. איזה עולם שמח. חייב להגיד לך משהו, אתה יודע, יש אנשים, כשאתה רואה אותם, אתה יכול לראות איך הם היו בגיל, ככה יש לי את זה, לפרוט לי, גיל 5, 6, איזה ילד הם היו. כשאני ישבתי והתכוננתי לקראת הפגישה איתך, היה לי תמונה של ילד. של פבליטו? של פבליטו, הקטן שמגיע כן. לבית שען, עם הרגלים אחרים, עם מנטליות אחרת, עם בגדים אחרים, כן. ונופל לתוך הקלחת הבית שענית. וואו. ספר לי על זה משהו. זה היה חזק. זה היה אפילו מטלטל לרגע, כאילו, אתה יודע, בדיעבד, הרגעים האלה הם נספרים כדקות. אבל בזמן אמת, אתה יודע, אתה בא לבית שען, קודם כל אני זוכר שלפקוח עיניים זה היה שונה לי. הצבע של השמיים, של האוויר, השקוף, היה שונה. כאילו, הייתי צריך להיות מלוכסן כל הזמן, כי אני לא יודע מה היה. בשמש הזאת, הבית שענית של תחילת 71. מבחינה חברתית אבל. כן, ואז התחלתי ללכת ככה, ולא שמתי לב שאני לבוש עדיין כמו ברוסריו ארגנטינה. שמה זה אומר? שזה לבוא עם מוקסינים ועם גרביים. עד פה. עד הברך. שלייקס, עם צ'לקו, עם חפתים, עם עניבה, פוני, הכל, והדיבור, כאילו, אתה יודע, המבטא. ידעת נגיד, קצת עברית? ידעתי, כן. אוקיי. ידעתי קרוא וכתוב, הכל, ו... ובאתי והתחילו לצחוק עליי. מה ליום הראשון? עכשיו ילדים, מה זה בכיתה א' וזה. שם גלותי, פבלו רוזנברג. כן. מה? כאילו מי אתה? מה אתה? בוא שנייה. בוא לחצר, בוא נלך לעשות פיפי. בוא תראה, מה אתה יהודי? כאילו השם כבר... עד כדי ככה הייתה שאלה אם אתה יהודי. כן, עכשיו בעיירת פיתוח ובאוכלוסייה שהיא ברובה דתית מסורתית, להיות כאילו המילה, אולי אתה גוי בכלל, רחמנה ליצלן, מה... ואז בדקו וראו שיש ברית מילה. אז אוקיי, אז נרגע, לא? חצי נרגע.
חצי נרגע. אבל את החצי השני איך פתרת? נראה לי שאתה חתול כזה, נופל על הרגליים מהר. כן, החצי השני אמרתי בהפסקה, אוקיי, קודם כל אני אחזור הביתה, אני אגיד למאמי שכך אני לא הולך יותר לבית ספר. הסתכלתי לכם לבושים. יאללה, כפכפים, יאללה, מכנס קצר. יאללה, סנדלים, ולא אהבתי, עד היום אני לא אוהב סנדלים, אבל הייתי חייב ללכת בהתחלה להרגיע, הם בלי הגרב והזה. ואמרתי, אני יודע לשחק טוב כדורגל, כי בארגנטינה בגיל שנתיים אתה עם סבא בועט טילים בכל מקום, וזה, וגם זה, יש תרבות כזאת של כדורגל. בדרך הכדורגל פתרת הרבה בעיה. והתחלתי להקפיץ וטק טק, ושאר נדלקו, ואז גילו שבעצם אני בן אדם חביב, וחברותי, ומצחיק. ואני מתחיל עכשיו להחמיא לעצמי על הדרך, אבל... לא, אני אגיד לך מה, כשאמרת פבליטו, שאתה מדמיין פבליטו הקטן, אני חושב שהוא, האיש הקטן הזה, הוא עדיין קיים בתוך האיש הגדול הזה. שמה יש לאיש הקטן הזה? יש לו איזה מנגנון הישרדות חזק? כן, והוא כל כך אופטימי, וכל כך אוהב את החיים, את העולם, האנשים, ש... אני חי... דרכו, מדי יום ביומו, כאילו זה החיים. זה נקודה שמאוד בולטת אצלך. זאת אומרת, אתה מקרין אהבה, אתה מקרין בלתי אמצעיות. נראה לי שכל בן אדם שאתה מדבר איתו חמש מילים, מרגיש שהוא מכיר, אני ככה מרגיש. לא דיברנו עד היום, אני לא זוכר. אני מרגיש שאני מכיר אותך, שהכל טוב בינינו, שהכוונות שלך אליי הן טובות, שהכוונות שלי אני רוצה שיהיו טובות אליך. לא, אז אני אומר... מה שאני כן רוצה עכשיו, להרוויח, להבין, מה זה, קיבלת, היה לך בית מאוד חם, מאיפה זה? אני חושב שזה אמא ואבא. שמש. האהבה הזאת היא... מי, לפבליטו? כן, קודם כל אני הבכור לחמישה אחים. הבנתי. אז אני חושב שהתפקיד של בכור באמת במשפחה הוא מאוד קשה אחר כך עם הזמן, במיוחד נגיד אחרי שאבא נפטר לפני 10 שנים בדיוק, אז אתה כאילו מתחיל להיות אבא של עצמך ואבא של כולם, אז נופל עליך איזה תפקיד, למרות שכבר הייתי אב לתאומים קטנים, אבל זה לא אותו דבר. יש לך אחריות כלפי אמא. ובכלל, אני מרגיש כל הזמן שאני צריך לטפל באנשים, בחיי. אני חושב שאולי בגלל זה אני גם זמר, כי רציתי להיות רופא. רצית להיות רופא, אפילו ניסית ללמוד רפואה. למדתי, הלכתי שנה, טיילתי שם באוניברסיטה. אבא זיכרונו לברכה היה רופא? רופא קרדיולוג. ואני חושב שאני גם רופא לב, בדרכי, הצנועה. זאת אומרת, אם אני אשאל אותך מה השליחות שלך, מה באמת הדבר שלך בתור זמר, זה על מנת לעשות... יש לי צמרמורת, שאתה שואל, כי אני חושב באמת... שיש לי תפקיד לחבר יד ליד, יד ליד, שאנשים יחזיקו ככה, וזה הכוח של העולם. זה ככה נראה לי שכדור הארץ מסתובב סביב צירו. כאילו, אנחנו עושים ז'ום, ז'ום, ז'ום כל הזמן. אבל אתה גם זקוק לאהבה שלהם. וואו. מה זה? אני מאיפה חייב. זה? אבל קיבלת מלא אהבה בילדות. אני לא יודע. באמת שזאת שאלה שאני שואל את עצמי כל פעם. יכול מאוד להיות שברגע שאתה צומח בתוך המקצוע הזה, ואז האגו גם מרים את הראש שלו כמו נחש קוברה, והוא מתחיל להקיש אותך גם, אז אתה רוצה כל הזמן הכרה, הערכה ועוד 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 ועוד. ובשנים האחרונות אני כבר שמתי את הקוברה בצד. היה איזשהו מצב שהרגשת את ההתמכרות ההדדית הזאת, שלא מקבל איזה מצב, אתה יודע, תמיד יש לנו ביצירה תקופות מוצלחות יותר, תקופות מוצלחות פחות. כן. פתאום אתה מרגיש שאתה הולך לאבד את כל הדבר הזה, היה לך דבר כזה? וואו, בטח. כשאבא נפטר, הייתי בדיוק בין 39 וקצת, וזה היה בדיוק ההתקרבות לגיל 40. אוקיי. איבדתי את אבא, עזבתי את אם ילדיי ואת הבית, עזבתי את חברת התקליטים שלי, עזבתי את אח שלי, שהוא מנהל שלי, עזבתי הכל. אבל הפטירה שלו לא הייתה, הוא נהרג. נהרג, נכנס, שטות. אוטו שמנקה כבישים, נהג צעיר, עם הרה שבורה, עם פלאפון ביד אחד, רברס, על מעבר חצייה. לא היה לו סיכוי. אבל סליחה שאני שואל, איך המוות של אבא הביא אותך כאילו למצב של לפרק
הכל. פירקתי הכל. חברת תקליטים. הכל. אני התפרקתי כנראה. ולא שמתי לב. אני חשבתי שאני חזק, שאני מחזיק את הפסון הזה כלפי חוץ וממשיך להופיע וזה. אבל משהו עומד אצלי גם. כאילו, זה... שאלה קשה. אפשר? בטח. את הגירושים היית מחזיר אחורה? אני אגיד לך כן ולא. א', בתור ילד שגדל במשפחה שההורים לא התגרשו, והיום אני מבין שזה לא תמיד היה חלב ודבש, אלא הם עברו באמת ארצות ותקופות וזה, ואני פשוט גדלתי כמו כולנו היום, בסיטואציה תל אביבית, שיאללה, קצת קשה, אז בוא נתקדם, בוא נמשיך הלאה. בלי יותר מדי לחשוב לאן זה. הרי אתה בא ממציאות של אימא שעזבה עולם ומלואו, עזבה אחים, עזבה מקום אהוב, עזבה הכל והלכה אחרי אהבה שלה והלכה לעם אחר, התגיירה. עזבה נצרות קתולית, התגיירה. ו... זאת אומרת שהיא היא קראה את הכל? היא קראה לך... הכל. אתה כזה? אני לא חושב. אני לא חושב שאני יכול היום... טוב, היא גם הייתה הרבה יותר צעירה, אבל זה לא רלוונטי. אבל אני... לא, אני מדבר על המהות כן. של האופי. האם אתה, כשעל הדבר שלך יכול להתאבל? אני יכול לחצות הרי כאילו יבשות וזה, כן. אבל בגלל שאני כל כך בן אדם משפחתי וחברי, כאילו העוגנים האלה, זה כמו גלגל הצלה כזה בכנרת, יהיה לי מאוד קשה להסתדר בלי זה, אני בטוח. שונא לפגוע באנשים, נכון? כן, אני אספר לך סיפור, הנה, מלפני כמה ימים. היינו בבית של חבר, ואכלנו, שתינו, דיברנו, ועוד מעט הגיע השבת, וחבר אומר לי, בוא הנה, תראה, הוא נראה הרבה יותר מבוגר ממך. הוא נראה, אמרתי, לא יודע בן כמה, הוא נראה בן 60. ואז הוא שואל אותו, בן כמה אתה? אז הוא אומר, בן 60. ואז הבנתי שהוא שמע את השיחה בינינו, ואני לא יכולתי לישון אותו יום. אמרתי לאשתי, אני לא יודע, אני לא כל כך מכיר אותו, אבל, אבל זה שאמרתי משהו בבית שלו, ובלי כוונה רעה, כאילו, ושמתי לב שזה העליב אותו, אמרתי, אני לא יכול. התנצלתי איזה 7,000 פעם. במקום להתנצל, בוא תשאיר לנו משהו. אמר לך שהכל מחור כבר אני בא להציע את ליבי Tanta sangre que se llevó el río Yo vengo a ofrecer mi corazón וזה לא יהיה קל, אני יודע לא יהיה פשוט כמו שחשבתי בחזה פתוח להוציא את הנשמה כמו צחצוח חרבות באהבה ירח אני אם תמיד פתוח אני בא להציע את ליבי בביתך לבד יורד לו ערב אני בא להציע את ליבי ואקשור את החבל בשתי הקצוות ואלך רגוע מבלי לקוות לחתן הכל את תתני לי רק משהו שיקל עליי מעט כשאין מישהו קרוב אלייך אני בא להציע את ליבי
שדרו אני בא להציע את ליבי וזה לא יהיה קל אני יודע לא יהיה פשוט כמו שחשבתי בחזה פתוח להוציא את הנשמה כמו צחצוח חרבות באהבה y quien dijo que todo está perdido yo vengo a ofrecer mi corazón אני בא להציע את ליבי אני בא להציע את ליבי אומרים בראבו בספרדים? בראבו. בראבו. סי. מקסים. תודה רבה. רוצה לדבר איתך רגע על העניין של המוזיק. אני מתרגז כשאני שר מולך, אתה יודע? באת להציע לי את ליבך. כן, זהו. אמרת לך מקודם שבתור ילד, אני... התלבשה לי תמונה. אבל חלק אחר בביוגרפיה שלך לא מתלבש לי בכלל, ואני חייב שתסביר לי אותו. זה החלק שהיית רוקר, ניטים, קוצני, אווירה אפלה. סטלה מאריס. סטלה מאריס. טקסטים רעים. טקסטים רעים. אתה כתבת גם טקסטים רעים? אני כתבתי אותם, כן. נו, מה זה? איך זה הגיע לפבליטו? איפה? מה? אתה צודק לגמרי. אני אגיד לך משהו. זה התחיל בתחילת שנות ה-90, שעשינו להקה בחיפה, והיינו שרים באנגלית, רוק, כי תמיד ניגענו רוק, אבל זה לא היה מוקצן. עד הלבל הזה. ואז באנו עם זה לחברת הקליטים, וכשאתה בחברת הקליטים, אתה מקבל את הספר שעושה פן, ואת המלביש, ואת המנהל המוזיקלי, ולאט לאט תופרים לך חליפה, שהיא במידותיך, פחות או יותר, אבל אז אתה גם מתחיל להשתכנע שהאיש בחליפה החדשה, זה באמת אתה. וזה לא כל כך נכון לגבי. זאת אומרת, אני מאוד אהבתי לשיר בטונים האלה, אבל זה לא מי שאני בא. כשאתה חוזר הביתה, אתה הולך, צחצח שיניים, שם את הפיג'מת פסים, ילד אחר לגמרי. כן ולא, התאהבתי בדמות הזאת, למשך תקופה, והייתי... אבל זה מעניין אותי, מה יש להתאהב בדמות? מה זה נתן לך להתאהב בדמות? זה, הייתי ילד בן 27, היה פריחה של ה-MTV, והתחלנו לראות, כאילו, את מי אנחנו מחכים, כאילו, הנה נונו בטנקורט מאקסטרים, בוא נה, אני דומה לו עם השיער וזה, כן? עכשיו, אתה שוכח שאתה חי בישראל, ואתה פתאום מופיע עם סטלה מאריס ובאים אלפי אנשים, ואתה גם מפורסם, סוף סוף. אתה מתחיל להאמין בזה. אתה מאמין בבלוף הגדול הזה. יש לך עוד מצבים בחיים שכאילו אתה מרגיש שהיית בבלוף? אז זהו, בגלל המקרה הקיצון הזה, כשהחלטתי שאני לא רוצה להמשיך בזה אחרי שנתיים ושני אלבומים, ורציתי בכלל ללמוד פסיכולוגיה לתואר שני, ואז התחלתי לכתוב שירים, והשיר הראשון שכתבתי זה היה בדמעות שאת בוכה. שהוא הפוך לחלוטין לכל המסרים. נכון. ואני פתאום בפעם הראשונה הקלטתי אותו כדמו, בדמעות שאת בוכה. בסטייל ההוא. עדיין סטלה, ואז בא... זוגתי שתחיה אז נעמי אלשיך ואמרה לי, פבלו, למה? תשאיר איך שאתה שר רגוע בסלון כזה עם, עם השורטים הקצרים, בלי חולצה. והרגשת שזה יותר אתה. ושרתי את זה. כי זה חתיכת דילוג, נכון? אתה יודע. זה דילוג שאפילו יכול, אתה יודע, אנחנו עובדים כל הזמן עם תדמיות. זה דילוג שיכול לזעזע את האמינות של הבן אדם. לא הלכת למשהו כאילו, אני אומר, אני פחות קיצוני, אלא הלכת... לכיוון השני. בכלל. לב, רגש, כן. טקסטים טובים. נכון. רומנטיקה, דברים הכל, כאלה. הכל. כל האלבום בסופו של דבר היה כזה. ומה שאתה אומר, אם אז הייתי יודע
את מה שאני יודע היום, יכול להיות שלעולם לא הייתי עושה את המהלך הזה, כי הייתי אומר, רגע, אני כל כך מקובע ומקוטלג בתור זה, אם אני אעשה ככה, אגידו, רגע, אז הוא לא זה ולא זה. זה מאוד עמית, מי הוא בכלל? יש שם, כן. כן, מי, מה אתה עכשיו? הוא זז לנו בסגנונות. ומאז אני מזגזג כל הזמן, כי זה באמת מי שאני. אני פתאום הגעתי אחרי האלבום הזה לעשות את ה... האהבה שלי של מוזיקה לטינית שעזבתי עם החיבור שלי המרוקאי של הילדות בבית שאן, וזה שלימד אותי לנגן ראשון גיטרה, שושן, המוזיקאי המרוקאי, אמרתי, בוא נעשה ביחד. הוא הפיק, וכתבנו ביחד דרבוקות, והבאתי מקצבים לטינים, פתאום זה התחבר לי, הכל, כאילו, התחלתי למצוא בתוכי הרבה גוונים של מוזיקה, שהם קיימים, אבל לא ידעתי איך לשלב, איך לחבר, ואם בכלל כאילו יש לזה שוק או לא, אבל אמרתי, רגע, זה מה שאני אוהב באמת, מה אכפת לי? תן לעשות. כי באמת, אתה יודע, יש לך שאלה. מי, מה, כאילו, מה אתה, ישראלי? מה אתה יותר, ארגנטינאי? מה אתה יותר, יהודי? אני חושב... מה אתה מרגיש לגבי הדבר הזה? אני חושב שאני לא יודע, וזה נורא מבלבל אותי. חזרת לארגנטינה? חזרתי לארגנטינה לפני שנתיים, באתי עם אמא, שלא ראתה את אח שלה 37 שנים, וחזרתי לראות את בית ילדותי. נחרדתי. מה? הרגשתי שאני ממש לא קשור. אתה יודע מה, אמא שלך מרגישה כלפי ארגנטינה? כן, היא רצתה לחזור הביתה. יותר מהר. יותר מהר. הספיק לה, בוא. יאללה. המשפחה של הרבה איתה כשהיא עשתה את המהלך הזה? לא, הפוך. כשאבא הביא את אימא, אז אמרו לאבא, מה אתה מביא שיקצ'ה? כאילו, את השיקצ'ה. הבנתי, פה עשו את הבעיה. אנחנו היהודים, זה לפעמים כאילו חורה לי, שאנחנו עושים קשיים לאנשים אחרים שכן רוצים להתקרב. אתה מבין מה שאני אומר? אתה יודע, את העניין של הגיור... הגיור אז היה מאוד קשה, אגב. הגיור, בסדר, הגיור הוא תמיד קשה. גיור של כמה שנים, שבאמת ללמוד את זה ו... אתה יודע ממי לומדים גיור? את ה... מרות המואביה, שממנה יוצא דוד המלך, היא הייתה גרה. מה הקשר שלך לאלוהים? אני מדבר איתו. איתו? כן, כי הוא פה בפנים אצלי, והוא בתוך האנשים שאני אוהב, בתוך הילדים שלי. ובתוך העלים של העצים ובציפורים ובשמי הבוקר של הים התיכון כשאני רץ ובקצב של הגלים. זה אלוהים בשבילי, הכל. כאילו, כל הבריאה הזאת, אני לא... ועל מה אתה מדבר איתו? שכמו ששרתי מקודם, שזה כיף לחיות. זה דרך אגב אמירה בלהקה שאומרים, זה כיף לחיות, אני מחדיר את זה. שזה האופציה היותר טובה. תאר לך שהיית בא עם האמירה הזאת אז לסטלה מריס, היו דופקים לך את הגיטרה. זה נכון, זה לא עובד, כאילו, כן. כאילו, מה באת עליי? What the hell, כאילו. לבאס אותנו פה. אבל רגע, יש לי שאלה אליך אחרת, שאני חושב שהיא נורא קשורה לרגישות שלך. מסטלה מריס, אתה גדלת, נכון? כן. כל השאר... נשארו. נשארו. חוץ מניק. איך אתה התמודדת עם זה? אז קודם כל, בהתחלה הבאתי את ניק אליי, שזה שני הגיטרית. שני אלבומים עשיתי, כן. מתביע אחד. והבאתי אותו, והוא גר לצמוד אליי בשכנות בתל אביב, שזה לאנשים... זה הכל מרגשות השם, פבלו? לא, אני חושב ש... אני אגיד לך משהו, ואתה יכול לשאול את הסובבים אותי, כשאני מגלה משהו שהוא נורא כיפי, ושהוא נכון וטוב בעיניי, אז אני לא רוצה להחביא את זה ולהגיד לו שאף אחד לא ייסע לשם, ואף אחד, וזה הפינת אלוהים הקטנה שלי. אני צועק עם מגפון, בואו איתי, ואני לוקח את כולם איתי. אז כשגיליתי, בתור מוזיקאי, שפה זה לב העשייה, ואנחנו צריכים להיות פה בשביל להתחבר לעוד סוגים של מוזיקאים, ולהפרות אחד את השני. ניסית להביא את כולם. כן. אז לא כל אחד רצה לזוז משם, זה גם מובן לי, אבל יש לזה מחיר. פבלו, דיברנו, עכשיו אני חושב שהגיע הזמן לעוד שיר. ולפעמים אנחנו זרים ובודדים עם כל האהבה היא לבדה
היא בטח כמו הקפצן בפתח זקוקה לנדבה אם בשמה תצליחי להציל אותנו בידך הפקיד רוחי בדמעות שאת בוכה גם אני בוכה איתך בדמעות שאת בוכה גם אני בוכה איתך ולפעמים אנחנו קלים ונשרפים בחום האהבה והיא כהרף עין מוצאת לאן ללכת אף פעם לא תסבך אם בשמה תצליחי להציל אותנו אנסה בכל כוחי בדמעות שאת בוכה גם אני בוכה איתך בדמעות שאת בוכה גם אני בוכה איתך אם בשמה רק תתני לי להציל אותנו בדמעות שאת בוכה גם אני בוכה פבלו על הבוקר. אני חושב שהרווחנו כוס קפה. ומוס. צריך לברך על זה, שולי. על כוס קפה? כן. על כל דבר מברכים? כן, אבל יש לזה כל מיני חוקים. נגיד עכשיו שתינו קפה בבוקר. השאלה היא איפה שתית קפה? בבית. בבית. יצאת החוצה למקום אחר, אתה צריך לברך עוד פעם. אז אם בירכת בבית על משהו פעם אחת, השאר כאילו כבר... כן, אבל תלוי מה, אם אתה אוכל לחם. לא, שתייה. שתייה? שתינו, בירכנו. אם אתה נותן את דעתך שהברכה הזאת סוגרת את כל הפינה. מחזיק את כל היום. את כל הפינה, כן. את אותו יום. אבל אם יצאת? יצאנו, מברכים. חזרנו? מברכים. הבנתי. הבנת? כן. עכשיו שאתה יוצא, תברך שוב. אני לא ידעתי. אמא שלי. אמא שלך דתייה? אמא שלי חזרה בתשובה. מה לעשות? עושייה טובה. עכשיו למדתי 10 שיעורים, עברתי תיאוריה. זה מה, זה מפחיד לנהוג? לא. זה לא, האמת שלא כיף לנהוג. מפחיד את המורה שלי בעיקר. אתה? אני. לא, יש בי משהו כזה שאני כאילו נורא פיקס כזה, הוא כל הזמן מחמיא לי וזה, ופתאום אני יכול באיזה... לקחת הגה ולזעזע אפילו מורה לנהיגה ותיק. אז אל תנהג.
שולי, שולי עבר 10 שיעורים ועבר תיאוריה, ובינתיים דניאל מסיע אותו. כן, נראה לי... יכול להיות שזה ישתנה. נראה לי שזה יישאר כך. יכול להיות. קיצור, פבלו, קוסטר אמרנו. כן, אמא שלי לא נהגה ולא... לא סחטה, לא רוכבת על אופניים. היא יודעת להיות אמא. כן. טוב, אבל לגבר זה קצת בעיה, לא, אני יודע, זה נורא... לא לשחות, לא לרכב על אופניים. גם שחיין אני לא גדול. אתה יודע, היה לי באלבום שלי, אז היה לי רעיון כזה, שרציתי שהעטיפה תהיה בן אדם עם חליפה וכובע, ומזנק כאילו מעל המים כזה, כמו מרק ספיץ, ושיתפסו אותו באוויר. אז באתי לחבר שלי, מציל. אמרתי לו, תשמע, אולי אתה תחליף אותי. וזה אומר, זה שטויות. פשוט מאוד, תחשוב, את הידיים קדימה, את הרגליים אחורה, ואתה זה. התמונות שלי קופץ, זה אחד הדברים המביכים שיש בעולם. לא הצלחת לקפוץ ראש? קובייה, קובייה, קובייה קופצת, אחי, ונופלת על המים ומזעזעת את כולם, ומשהו... עם הבגדים. עם הבגדים. אז בסוף עשינו את זה ככה, מתחת למים יוצא יותר יפה. אשריך, איך מברכים עכשיו על תה? מברכים, ברוך אתה. אדוני, אלוהינו מלך העולם. שהכל. שהכל. נהיה בדבר. נהיה. אבל שותים מיד, כאילו. ברוך אתה. נהיה. ועל האוכל גם. כן. או המוציא לחם. לא, זה פרי, זהו, עשית אותי מורה הלכות, זה פרי העץ. פרי העץ. וזה בורא מן המזונות. בורא מן המזונות. עכשיו תגיד לי משהו. עכשיו אם בירכנו על פרי העץ, כבר לא צריך לברך על זה או שכן? כן, צריך, כן. עכשיו תגיד לי משהו, איך היית בשביל? משהו, עוד משהו שלא כל כך מסתדר לי. אתה היית שופט. בכוכב נולד. איך זה? אתה... זה קל. זה קל? כן. היה לך קל? אני אגיד לך למה. א', כי מבחינת ההבנה של המטריה, אז אתה יודע את כל התהליכים. כן. אתה גם מזהה את הילד או את זה שבא לעמוד מולך. אבל לבוא ולהגיד לו את האמת. אז הבעיה היא איך להגיד את האמת בלי להעליב אותו. אתה עוד מדבר לאט. אני מדבר לאט. המתח שלהם, אתה יודע. אני פעם אחת אני חושב שהעלבתי מישהו שדווקא הוא היה רופא. רופא אפוזן גרון. שהוא בא לשיר, בא עם אשתו עורך הדין וזה בן אדם, אתה יודע, הוא מנהל מחלקה היה. והוא בא. והוא פתאום התחיל לרקוד ולשיר כל מיני כאלה. ואז אמרתי, רגע, הוא עובד, כאילו, עובדים עלינו, זה מתיחה עכשיו. לא יכול להיות שהוא בא ואומר, כן, אני זמר, אני רוצה לשיר. ואז אמרתי לו שהוא כנראה, הוא אמנם רופא אוזניים, אבל הוא לא שומע כל כך טוב בזה. אני גם התחכמתי, אבל מה אני אעשה? זה לא היה אישי, דרך אגב, דוקטור. אני מקווה שאתה ממשיך לעבוד ולא הרסנו לך את הביטחון. עשית שם עונה אחת? עונה אחת. רציתי להמשיך. פיתרו אותך. פיתרו. אמרתי, אני שפיתרו. לא התביישתי. בטח, מה יש לי? כי בטלוויזיה... אני חושב שזה גדולה שפיתרו אותך מכוחה. חוסר התאמה לדבר הזה זה סוג של גדולה. אתה אומר שאני לא מתאים לשם? בגלל מבנה האישיות? מה? לא יודע, עמדה של שופט, לא יודע, לי זה קשה. תראה, אפרופו דיברנו מקודם על עוד משהו, התקופה בכוכב נולד, היא גנבה לי את הנשמה. למה? כי זה בום שפתאום... זה משהו מטורף, לא משנה כמה שנים אתה מצליח, מפורסם, מופיע וזה בא, הדבר הזה של אתה פעמיים בשבוע בפריים טיים ואתה עוד שופט וזה... רגע, ואתה, זה אני חייב להבין. קבלו את כבוד השופט. כל פעם הייתי הולך להופעה, היה קרוז, אומר, לא פבלו, כבוד השופט וזה. אמרתי, יאללה, אולי נשפוט בעוד מקומות. אבל אתה שנים צלחת. זה הרי אחד הדברים הנפלאים באמת, שאתה חי בתוך התעשייה הזאת. התעשייה הזאת יש לה כל מיני צדדים וכל מיני דברים. ונורא קל להיכנס בה למצב של מרירות ואינטריגות. ואתה צלחת את זה, נקי, לב לבן. כן. בא כוכב נולד ו... עוד לעניין של הגאווה, לעניין של הזה נכנס לך? פיצץ לך את הראש עם האגו והגאווה. התחלת להאמין שאתה שופט. מה זה האמנתי? אמר לי מישהו... שופט שלום. מישהו, בדיוק, אמרתי, רגע, אולי אני יכול באמת, חסר מישהו, אני אשפוט בין אנשים, מה הבעיה? זה אני צ'יק שק, מבין, מה, כן, תגיד, מה הבעיה, מה, אם אני כל כך... זה מדהים הדבר הזה, שאתה חושב שאתה כבר, כאילו, עברת הכל, ומה כבר יכול להיכנס לך, ומה יכול לסובב לך את הראש, ואתה כבר יודע את החוקיות שאחרי עלייה
יש דאון, ואף על פי כן כשזה בא... אני אגיד לך איפה הכי נגנבתי, ובהפרש של 3 דקות. יש מעריץ שהזמין אותי להיות סנדק של הבן שלו השלישי. וחתכו והייתי במסיבה, ואז אני בא ללכת, אומרים, לא רגע, כבוד הסנדק, תכף אתה יושב, מתחיל לברך. לברך את כולם. מה רע... אתה יושב על הכיסא, ואז באים כאילו רוחנים מולך, כאילו כבוד הסנדק, מנשקים, ואתה שם את היד, ואתה אומר, כן, מאחל לך בריאות, ולאט לאט, ובחמישי או בשישי התחלתי להעיף הכי טקסטים וברכות ודברים שהכלתי לאנשים. אבל זה דבר נפלא, אני גם הייתי סנדק. והרגשתי התרוממות רוח, ואמרתי, יאללה, תנו לי אותם, עוד, תביא אותם, והיו איזה 200 איש, ואמרתי, איזה, בסוף נגמרו כולם, התרוקנתי. התחלתי בטלפון עם אנשים בבתי חולים. לברך. כן. עכשיו אתה מתחיל להאמין שיש לך איזה כוח, באמת. לא, לסנדק יש באמת כוח. אני גם הייתי סנדק, אבל זה נורא כיף לברך. אם אתה כאילו משתחרר לרגע מזה שאתה נהיה בבא עכשיו, כן. אתה נהיה בבא, אבל אתה מרגיש שבאמת אתה משפיע. נכון, כי אתה באמת משפיע. אבל זה... אוקיי, אתה רואה, זה מפחיד. יש כוח לסנדק לברך, בזה מאמינים, ובזה מברכים. ואז אתה נוסע הביתה. מנתניה ותל אביב, כן, זה מלא פקקים, רמזורים. ועכשיו מכל הברכות, כל הבירות והזה, אתה מגיע פקקים, באמת להשתין, ואין איפה לעצור. ואמרתי, תראה איפה הייתי לפני שעה, בירחתי את כל עכשיו העולם. עכשיו אני פה בין השיחים. כן, איפה, בין... ברוך השם. אלוקים אחד? אז יאללה. אם תלך עד הסוף, תמיד תוכל לדעת אם זה טוב או קרוב אל המטרה. עדיף לבד מלהרגיש נבד בתוך הלב, זה כואב לחיות בלי אמונה. יש אלוקים אחד בארץ בלי תקווה, יש אלוקים אחד איתך. תסתכל על הנוף, הדרך מתחלפת בין ירוק לכחול, גם אני יכול, והיום זה היום לפרוע את החום וגם לנשום ברחוב ריחות של מלחמה. יש בארץ בלי תקווה, יש אלוהים אחד איתך. יש אלוהים אחד בארץ בלי תקווה, יש אלוהים אחד בעיר במדינה, יש אלוהים אחד איתך. יש אלוהים אחד איתך. איזה כיף. וואו. טוב לו. זה אינטרפרטציה שונה לחלוטין, ו... בסדר. זה כיף. אבל זה יפה. הרווחתי שיר מחדש, אתה יודע? אוקיי.
אתה בחרת, אני לא עשיתי אותו מעולם, כאילו הוא היה בתוך הדיסק וזה. אתה בחרת לעשות את העיבוד האחר. כן. יש לי סלוגן חדש, פבלו על הבוקר. זה פותח את הלב, ברכה, הצלחה, מה זה נהניתי לדבר איתך? תודה רבה, שולי, גם אני. אתה ממתק אמיתי. תודה רבה. אתה יהודי מתוק שאין כדוגמתו. אני רוצה חיבוק. בטח. ואני רוצה לאחל לך, קודם כל, שתמשיך לעשות ולהיות מה שנקרא הדוקטור מספר אחד, הקרדיולוג מספר אחד. אתה חושב שכאילו אני אצליח בזה? זה עובד? אתה מצליח בזה, תגידי מה. אתה מצליח בזה כל כך הרבה שנים, שתמשיך להצליח. תודה רבה. ולכתוב ולעשות ולגדל את הילדים והמשפחה בנחת מותר. ביי לכם, ביי ביי. אומבסו גרנדה. אומבסו גרנדה. אומבסו גרנדה. אוקיי, פבלו, אני אקח את הבית הראשון, את ה... זה אני אכנס שם. כל החלק השני. כן. ואת החלק הראשון לי נוח, אם זה בסדר. כן, כן, אם תלך עד הסוף, תמיד את זה. אתה מתקן, כן, סבבה. יש אלוהים אחד איתך. אתה עושה את זה, את הסוף, תאלתר שם את האלה. זה בסדר? כן. ללא. יש. אני חושב שזה... שואל אותי, זה הרבה יותר נכון ככה. נכון. גיליתי את זה היום. אתה מעקר עוד שם. כן.